לפעמים אני לא מזהה את עצמי משתתק ויושב בפינה, מפחד שיראו שקשה, מנסה לדבר אבל אין שום מילה להגיד. פסיכולוגים אמרו יעבור עם הגיל, התקפים או תרגיל נשימות וזה עוד לא רגיל בשבילי. כל התקף כמו מטח ריאות, כל הראש רעשים לא מספיק להגיב. שק חבטות, דיבורים ושיחות שפוגעות לי בלב כמו אגרוף לפנים. מנסה להרשים אז כותב איזה שיר שיותר מאשים את עצמי בסיפור לא שלי, לא הכל בשבילי. אני מתעסק שרק ברעשים שנותנים לי סיבה להישאר אמיתי, כי אם לא אחר אז מי זה אני? צריך לאהוב את ההתקפים, חרדות, הפחדים, את הסרטות, שברים. צריך לאהוב את הפגיעות, רעידות, רגישות לכל דבר חיצוני. צריך לאהוב כל חיוך, כל מבט, כל חיבוק, כל שבת שלבד, כי וואלה אין חברים. כל מה שצריך זה להגיד תודה לאלוקים על כל מה שקיבלתי, ויש לי מספיק. יש לי תרפיה, שולפן וחיוך בפנים. יש לי סיבות להמשיך, יש לי מלא רגעים שמלאים בשמחה. אנשים ששרים שיר כתבתי מזמן, וואלה איזה מדהים אם הצלחתי לעזור לילד אחד. אז יש לי הכל בחיים, כן, יש לי הכל בחיים. אם עזרתי למישהו אז יש לי הכל בחיים. יש לי הכל בחיים. אם פתחתי את הלב אז יש לי הכל בחיים. יש לי הכל בחיים. אם יש לי חיוך אמיתי, אהבה לעצמי ורצון להמשיך, אז עשיתי הכל בחיים שלי כמו שצריך.